Recording in progress. טוב, שלום לכם. אני רוצה להסביר לכם בקצרה איך אנחנו בונים תמונת 360. תזכרו שכשאנחנו מדברים על תמונת 360, כמו שיש לנו תמונות, כמו אתם מכירים במסכי טלוויזיה, שיש לנו 16:9, 2:1, 4:3, כל מיני כאלה, זה היחס שיש בין הרוחב לגובה של המסך, ולכן בתמונת 360, כדי לגרום לה להיות כדור, היא צריכה להיות ביחס של 2:1. זאת אומרת, הרוחב לצורך כאן 3,000, הגובה שלה זה 1,500. או 2,000 על 1,000, זה לא משנה מה. בואו נראה איך עושים את זה. ככה. אם הכי קל לי ללכת לצייר, פיינט, צייר, מה שזה לא יהיה. זה הצייר שלי. יכול להיות שצריכם בגרסה קצת שונה, ולא צריך להיבהל, אבל הדברים אותו דבר, בעברית, באנגלית אותו דבר. הדבר ראשון שאני אלך, אני אלך לשנות ה-image property, זאת אומרת, יחס של הגובה רוחב שאני רוצה לעשות, אני רק אזיז את הסרגל שלא יפריע לנו, ופה אני כבר שאני רוצה, אמרנו יחס של 2:1, זה אומר 2,000 על 1,000, בסדר? יצרתי 2,000 על 1,000, כרגע ה-whiteboard שלנו הוא 2,000 על 1,000, אם אני אעשה דבר כזה, זה אומר שזה 2,000, כתוב למטה, וזה 1,000, הגובה 1,000. עכשיו, מה אני עושה עם זה? אני רוצה להדביק תמונות דו-ממד, ובואו נראה איך עושים את זה. אז בואו ניקח כמה תמונות דו-ממד, אגב יצרתי פה כבר שניים קודם, בואו ניקח תמונות דו-ממד, בואו ניקח את הספיידרמן החמוד, קליק ימני, אני אומר לו open with, פתח לי עם, paint, צייר, פותח אותו עם הצייר, אומר לו control A, control רצוף ו-A, אחר כך control C, control A, select all, control C, copy. בסדר? העתקתי, עכשיו אני רוצה להדביק אותו במרחב הזה של התמונה 360 החדשה שאני יוצר, לכן אני אעשה קונטרול V. עכשיו, התמונה היא מאוד גדולה, אני בכוונה אשאיר אותה פה, כדי שתבינו למה היא גדולה. בואו ניקח עוד אחת, נשים עוד ספיידרמן, אחד כזה קטן וקצת מעצבן, ונגיד לו שאני רוצה לעשות לו resize, קליק ימני, resize, ונקטין אותו, נשים אותו 30%. אוקיי, ניקח אותו, נמקם אותו, נניח פה, בסדר? בואו ניקח, לא יודע, בואו ניקח עוד תמונה, ניקח, זה רודוס, נעשה לו עוד פעם, קונטרול A, קונטרול C, מה שנקרא, עתק את התמונה, אני אלך לתמונה שלי, אני אדביק, היא ענקית, ולכן אני גם אעשה קליק ימני, resize, אני אגיד, אתן לו 30%, לצורך העניין, אני אקח את התמונה, אני אשים אותה כאן. עכשיו תזכרו, בחלק העליון, בחלק התחתון, בגלל שזה כדור, אי אפשר לשים תמונות. אתם תבינו למה, בואו נעשה לכם, נסביר לכם למה לא. בסדר? בואו ניקח את התמונה הזאת, לצורך העניין, נעשה לה קופי, נשים אותה פה, רק כדי שתראו איך נראה תמונה ששמים אותה בחלק העליון. אותו דבר גם בחלק התחתון, בואו נשים גם תמונה בחלק התחתון, אתם תבינו אחר כך לבד למה לא לשים תמונה למעלה או למטה. מה עוד יש לנו? בואו ניקח... בואו ניקח את הדגים החמודים האלה, קליק ימני, נפתח אותו עם פיינט, קונטרול A, קונטרול C, הולך לצייר שלנו, הנה הצייר שלנו, מדביק את הדגים, תמונה ענקית, ולכן גם פה קליק ימני, resize, שני גודל, אני אגיד לו שאני רוצה אותו ב-40% לצורך העניין, הנה הקטנתי את הדגים, אני יכול לשים אותו פה, לצורך העניין, בואו סתם נפזר את זה בצורה כזאת, תבינו קצת מה קורה. עכשיו בואו נראה שאני רוצה לכתוב משהו, אני לחץ פה על ה-A, על הפונט, אני ארשום פה תמונת ה-360 שלי, בואו נראה למה זה כזה קטן, אני אגדיל את זה קצת ככה, אני אסמן את הכל, אני אגיד לו שאני רוצה את זה בשחור, ותכף נבין למה הוא לא, למה עושה לנו את זה עדיין קטן. נגדיל את זה ל-18, טוב, לא יודע למה הוא לא כתב לי כאן כלום, בוא נכתוב עוד פעם, 18, ונרשום תמונת ה-360 שלי, בסדר? איפה למקם את זה? אני מקם את זה כאן, בואו, אני רוצה שתראו גם איפה זה נמצא, תזכרו, מרכז התמונה זה מרכז העין שלנו ב-360, בואו נמקם את זה כרגע כאן, תראו שזה קצת יצא מעוות, בגלל שזה קצת גבוה, זה קצת יצא מעוות, אבל בואו ננסה, בואו נשמור את התמונה הזאת, נגיד לו save as, jpeg, ונגיד לו, נקרא לזה, לצורך העניין, דגים. רגע, סליחה, דגים. אני אעשה לו שמירה, שמרתי את התמונה, היא נקראת דגים, אני אסגור את התמונות
האלה, נסגור את זה, נסגור את הודוס, ואני אפתח את ה-thinking. אפתח את ה-thinking, אני אלך למדיה, במדיה אני אלך לקריאית, בקריאית אני אקח תמונה 360. פה אני אגרור את התמונה הזאת שנקראת דגים, נגרור אותה לכאן, הופה, עשיתי, לא גררתי אותה, אני אגרור אותה עכשיו לכאן, הנה היא עולה, תמונה שנייה וחצי, ותראו איזה פלא. עכשיו שימו לב פה את הפרופורציות שדיברנו עליהן. אם שמתי את התמונות האלה, נראות בגודל נורמלי. בסדר? זו תמונה שאפשר להגדיל קצת, לא הרבה, אבל אפשר להגדיל, לא הרבה, לא מלמעלה עד למטה, זה לא טוב, ב-VR זה יראה עוד יותר גדול. שימו לב, תמונת דגים קצת מעובדת למעלה, אז זה קצת יוצא בצורה של כמו סהר קטן כזה, ושימו לב את הספיידרמן הגדול, מה קורה לו? מאוד מאוד גדול, ממש, גם מעוות וגם גדול. בסדר? תראו מה קורה למעלה. עכשיו, התמונה ששמנו למעלה, תראו מה קורה. שימו לב שבכלל לא רואים אותה, את רודוס פה, שמנו את התמונה הזאת גם פה, בחלק העליון או בחלק התחתון, יצא מעובדת לגמרי. זהו, זה בגדול. אם יש עוד שאלות, תמיד אני אשמח לענות. תודה רבה לכם. לילה טוב.